מצבו של נהג האוטובוס שמאושפז במרכז הרפואי מוגדר כקשה אבל יציב. הוא מטופל החל מאתמול על ידי צוות טיפול נמרץ ייעודי בחדר מותאם בבידוד. החולה החל אתמול לקבל תוספות של טיפולים אנטיווירליים כפי שמקובל היום ועל פי הספרות והניסיון במדינות אחרות בעולם. אני רוצה לציין שהמרכז נמצא בקשר מתמיד עם בני המשפחה שלו ומעדכן אותם באופן תדיר בנוגע למצבו. בנוסף, אני רוצה לומר תודה גדולה לצוות של המרכז הרפואי פדה פוריה על טיפול איכותי ומקצועי.